הוא ייפול? כן. תשמור עליו שהוא לא ייפול. תקרא לו. לא. הוא נושך אותך? לא. הוא חמוד? כן. אתה אוהב אותו? כן. מה? כן. אתה רוצה לצלם? כן. לבד? כן. אבל הוא לא יישב עליך אם אתה תצלם אותו. לא לשים אותו ברצפה. כן. הוא רוצה צלם. כן. סגרת את המצלמה, בוא אני אראה לך איך. כן. חייה. בוא אני אראה לך איך לצלם. חייה. ככה אתה לא יכול לצלם. בוא תראה. כן. אמא אבא אמר שהוא בא? אבא אמר שהוא בא? נונו? כן. חייבת לקרוא לו נונו? איפה ילד? תגידי. כן. בוא אני אראה לך איך לסדר את המצלמה. את לא מבינה אמא, נכון ירים? בוא תוציא את זה ככה ותצלם. רגע, שנייה, אני אראה לך שנייה.